تعالي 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 بره اعطوها دفتر وهي دفتر يلا بعد قرار نتنياهو بإنهاء عمل بعثة التواجد الدولي المؤقت في مدينة الخليل أصبحت هذه المناطق معرضة للاعتداءات والانتهاكات بحق الأطفال والسكان بشكل كامل. قمنا كتجمع شباب ضد الاستيطان بتشكيل لجنة لمراقبة وتوثيق وحماية العائلات وتسهيل دخول الأطفال إلى مدارسهم وبالذات مدرسة قرطبة. طبعا هذه المجموعة ستعمل بالدوام وبالتواصل في هذه المناطق من أجل حماية العائلات وتوثيق الاعتداءات بشكل كامل. מהכפר יטה. תקשיב, עוד מילה אחת שלך, אני לא יודע מה אני אעשה לך, מה אתה מגזים? עושה מה אתה רוצה? אל תאיים, אל תאיים, אל תאיים, אל תאיים, אל תאיים, לך למעלה, בוא דרך. אתה תאיים, דרך פה. אתה תאיים, דרך פה. אתה לא תאיים, דרך פה. לא אתה שתאיים על הידיים. דרך פה. אתה הולך מפה. מה זה צריך להיות? אתה יכול, תסתובב אליהם ותעיף אותם. הכל הזמן אתה רוצה בעיות. כל הזמן. אה, ומה אתה רוצה, דון משקיף? נזיל מן תרג מפדלך. מה אתה רוצה להשקיף? עד התרג, ממנוע. איפה, היי תרג, היי תרג. איפה תרג? עמוד זה הרבה. ידיים, כלים, אז מה אתה רוצה? תראה מה עושה, תראה מה עושה. נזיל מן תרג, שבאב. אני אומר לך בלי ידיים, תראה. חמאס. אוקיי, רייט רייט. אני צריך את ה... רייט רייט. רייט רייט. תקשיב, עוד... די כבר! אני לא אפסיק, אני לא יכולה! היא לא יכולה! מה עושה? אני לא אפסיק ככה מול הפרובוקציה! יאללה, תעופו! יאללה, חלאס כבר, בואו נתחיל עם ידיים, בואו, אתם מוצאים ידיים, בואו! אחי, תעיפו אותם, כיפי רימא, איך זה צריך להיות פה? אבל לא, זה הבית שלי, תעיפו אותם, אתם מבחינים את הפרובוקציה. חבר'ה, אתם עשיתם את הפרובוקציה הזאת. לא.